חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, ובסרטון הזה נעשה סקירה על מלטשת אורביטלית לעץ פרו-סטורמר, מלטשת חשמלית שהזמנתי אותה באתר עלי אקספרס. זה הגיע אליי הביתה תוך חודש ימים, עם כל הבלגן של דואר ישראל, עם כל הבלגן של קורונה, תוך חודש ימים זה הגיע אליי. עכשיו נפתח את הקופסה. בתוך הקופסה כאן במתנה שמו ניירות לטש, כמובן יש פה את המפרט טכני. כאן יש ניירות לטש ברמות של פי 60, פי 180 ופי 120. בסך הכל יש 21 ניירות, 7 ניירות של כל רמה. כאן כמובן יש את המלטשת עצמה. מלטשת חשמלית אורביטלית לליטוש של עץ. תשימו לב, כאשר אתם מזמינים אתם צריכים לבחור את התקע אירופאי שתתאים גם לשקעים של ישראל ל-230 וולט. כאן בנוסף יש קופסה לאיסוף של אבק, שמכונה מייצרת אבק במהלך הליטוש, והאבק הזה נכנס לתוך הקופסה הזאת ככה שמכונה מלכלכת פחות. כמובן אפשר להוציא את זה ולחבר את זה ישירות לשואב אבק, ובעצם שואב אבק יישב את כל השאריות במהלך הליטוש לתוך השואב אבק. עכשיו כאן אנחנו שמים את הנייר לטש. עכשיו צריך לראות שחורים של הנייר מתלבשים בדיוק על החורים של המלטשת, ובעצם ככה אנחנו מדביקים את זה וזה מוכן לעבודה. כאן מבחינת הקופסה הזאת צריך להרכיב אותה עד הסוף ככה שתשב כמו שצריך. עכשיו היא יושבת טוב, ואנחנו ננסה ללטש איזושהי חתיכה של עץ. נתחיל מנייר זכוכית, מנייר לטש גס, מפי 60, אחר כך נעבור לפי 120 ואחר כך נעבור לפי 180, שהוא בעצם הכי עדין שיש פה. עכשיו כאן יש כפתור הדלקה כיבוי. כאן יש את הגלגלת שאפשר לשלוט בסלד. סלד זה בעצם סיבוב לדקה, שהסלד המקסימלי המרבי הוא 13,000 לדקה. סלד כמובן RPM, round per minutes, אז הסלד המקסימלי הוא 13 סיבובים, 13,000 לדקה, שזה די מהיר, ואפשר לעבוד בעצמות יותר נמוכות לשיוף יותר עדין. אז בעצם אני מצאתי איזושהי חתיכה של עץ שאני עכשיו אנסה לחדש אותה. עץ כזה ישן, טוב מאוד לסרטון בשביל לבדוק את העבודה של המלטשת. אני אתחיל מנייר פי 60, אחר כך אני אעבור לפי 120 וכמובן אחר כך אני אעבור לפי 180 על מנת להגיע לליטוש עדין ביותר. אז נתחיל. מדליק את המלטשת, מתחילה לעבוד. זה בעצם בסלט של 1, מעלה את הטורים, עליתי ב3,
אז בעצם ביצעתי שיוף ראשוני, הורדתי את כל השכבה בעצם של הלכלוך שעץ התלכלך במהלך השנים. מעדיף לעבוד בסלט יותר גבוה, ככה מכונה גולשת יותר קל על העץ. אפשר לראות שנייר זכוכית כמעט ולא קרה לו כלום, נראה אותו דבר, לא נשחק. מרכיב פי 120. צריך ונמשיך. אז ליטשתי עם פי 120 ובאמת אני לא מחרטט, זה ממש חלק. ממש חלק, ועשינו רק פי 120, עכשיו מחליף לי פי 180, שזה בעצם נייר הכי עדין שהיה בתוך הסט הזה. אז בעצם עכשיו זה נהיה ממש חלק. תראו, חידשנו את העץ, זה מה שהיה, זה מה שהיה כאן וזה מה שנהיה. באמת לא חשבתי שככה באמת בקלות, עם מלטשת שהיא די זולה, היא עולה בסך הכל, קניתי אותה ב100 שקל, לא חשבתי שהיא מלטשת זולה אפשר להגיע לרמה כזאת. עץ מאוד חלק. קודם כל הורדנו את השכבה של כל הישן, וגם בנוסף נתנו לו ליטוש באמת חלק, כמו ברמה של שפכטל אמריקאי הכי עדין. אז בסופו של דבר המלטשת הזאת עושה את העבודה שלה. את הסלט שאני אהבתי דווקא ללטש זה ב5, לא דווקא במקסימלי. במקסימלי מאוד מהיר היא גולשת, דווקא ב5 הצלחתי ללטש ולהביא עץ באמת לרמה מאוד חלקה. אפשר ככה לחדש דקים, לחדש פרגולות, שולחנות וכולי. ככה מבחינת האיסוף נראה באמת, אם תשימו לב כאן צריך לנעול. בהתחלה לא עשיתי את זה, ופעם אחת הקופסה הזאת התנתקה. זה צריך להכניס ככה ואז לסובב, בעצם אני נועל את הקופסה וזהו, ככה שלא תתנתק. עכשיו אני רוצה לפתוח את הקופסה ולראות אם באמת שאריות. אז אפשר לראות ששאריות באמת נכנסות לתוך המכל הזה. הנה, בעצם כל האבק באמת נכנס לתוך המכל, וזה דווקא אבק מאוד קטן שכזה לא כדאי לנשום אותו, וזה דווקא כן עובד. אז מה שהייתי ממליץ כמובן במהלך העבודה זה להשתמש באוזניות, כי מכונה מייצר קצת רעש. כמובן בכל הציוד הגנה, כפפות, משקפיים וכמובן גם
אפשר להגן על דרכי נשימה. חברים, אז סיימנו את הסקירה שלנו על המלטשת. אם אהבתם את הסרטון, תשימו לייק. אם יש לכם שאלות, ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. תודה רבה לכם על הצפייה, ולהתראות.